ערב טוב לשר לשעבר, לחבר הכנסת לשעבר, לראש המל"ל היום, צחי הנגבי. ערב טוב, ינון. מה נשמע? נו, איך התפקיד? מאתגר, מרתק, מהנה. מהנה? אתה בליבת העשייה הביטחונית עכשיו? היית יושב ראש ועדת חוץ וביטחון הרבה שנים, היית בקבינט הרבה שנים, מה עכשיו, מה... תמיד עסקתי בתחומים האלה, אבל הייתי, לשמחתי, לצערי, גם בתחומים אחרים. פה אתה עוסק 24/7 נטו באנשים שביטחון ישראל על כתפיהם, והם אנשים מדהימים. אני כל יום מרגיש איך ישראל חזקה, איתנה, ושום דבר שקורה מסביבנו לא יפגע בעוצמה שלה. תכף נדבר על הסוגיה הזאת, אבל יש פער בין מה שהציבור באופן כללי יודע על העוצמה של ישראל, והיכולות של ישראל, והמיקום של ישראל מבחינה ביטחונית במרחב, לבין מה שקורה באמת? אני חושב שהציבור יודע שמדינת ישראל היא באמת מדינה שהגיעה להישגים מופלאים בתחום הביטחוני, בסייבר, במודיעין. אני רואה את זה בכל הסקרים שנשים לגבי האופטימיות של האזרחים הישראלים, מדד האושר של האזרחים הישראלים. אם אתה חרד לגורלך, אתה לא אופטימי ואתה לא מאושר. לא, השאלה היא האם כשאתה נחשף לכל הסודות וכל היכולות של מדינת ישראל, אתה אומר לעצמך, אם רק האזרחים היו יודעים את הדבר הזה, אז הם היו מבינים משהו אחר. אוקיי, על הזווית הזאת באמת אני יכול להגיד שלא יודעים, לא ידעו, אבל טוב שלא יודעים, כדי שאויבינו לא ידעו. והפער בין הידיעה, חוסר הידיעה של הציבור למציאות, עד כמה הוא גדול? שוב, אני מרגיש שהציבור יודע שישראל היא מעצמה. היא מעצמה בהרבה מאוד תחומים, בוודאי בהקשר הביטחוני, אבל היא מעצמה מאותגרת כל יום, כל לילה. זה לא מעצמה שיודעת לנוח על זרי הדפנה, היא יכולה לשרוד בזכות העובדה שהיא נאבקת על קיומה יום-יום. אוקיי. האירוע בעזה, הסבב הזה מאחורינו? נראה שהוא מאחורינו. שוב, אנחנו תמיד אומרים לעצמנו, מה יהיה עם עזה? וראשית, הטעות כמובן הייתה יציאה מעזה. ההפקרה של עזה למלטאות של ארגון טרור, שהוא כל כולו מחויב להשמדת ישראל. אבל אני יכול לומר שאף אחד בעזה לא חושב שישראל נחה על שמריה. הם יודעים שאנחנו סך הכל נשמור על מדינת ישראל מפני כל האיומים שבאים מעזה. אני מאמין שהדבר הזה הוא ברור לכל אויבינו. אבל הסיפור מאחורינו, או שאנחנו מבחינתנו לא סגרנו את החשבון עם אלה שירו על ישראל? כל תשובה פה היא בעייתית, כי אם אני אגיד שהסיפור מאחורינו, המשמעות היא שאנחנו לכאורה לא ענינו כמו שנדרש שנענה, על התרסה שאי אפשר לעבור עליה לסדר היום. אם אני אומר ההפך, אני אעלה פה מתיחות במקום שאולי אין צורך בזה. לכן אולי זו אחת השאלות שאני לא יכול להתייחס אליה. אגב, אמרת שזו הייתה טעות לצאת מרצועת עזה, אם אני זוכר נכון, תקן אותי אם אני טועה, אתה היית בין אלה... אני כבר יכול להגיד לך שאתה טועה. אני הצבעתי נגד היציאה. אבל גם בעד הצבעת. בכל ארבע הצבעות בממשלה, כשר, בסופו של דבר כולנו מצביעים בכנסת, אבל לא רק ש... הצבעתי נגד, בין הבודדים בשרי הליכוד שהצביעו נגד. גם הבהרתי בכנסת שהצבעתי בעד, מדוע זו טעות קשה. ולצערי, כל מה שאמרתי בנאום הזה בכנסת, שרשום עלי ספר, כולל הביוגרפיה שלי, לצערי התגשם. אוקיי. בבקשה, גבירותיי ורבותיי, נווה דרומי, כתבה את הספר פרחים בקנה, אני ממליץ לך לקרוא אותו. אני קראתי אותו והוא מדהים. הוא מדהים? כן. תודה רבה. באמת. טוב, אז זה מעלה הרבה שאלות. ומלמד, לא רק מדהים. אז אוקיי, אז אם קראת את הספר, מה אתה חושב? אתה לוקח אותי לשאלה שלא רציתי לשאול, אבל קראת את הספר, מה אתה חושב על המינויים האחרונים? ככה, ראשית, אני מניח שאת יודעת, כולם יודעים, תהליך המינויים בצה"ל, באופן בסיסי, הוא תהליך מקצועי. מה זה אומר? שהשיקולים למינויים, בעיקר מרמת סגן אלוף, אלוף משנה ואילך, חייבים להיות מינויים של אנשים טובים, שיש אנשים כמעט לא פחות טובים, כי יש צוואר בקבוק, יש פירמידה שעולה. כן, אבל זה להגיד, אני מתנגד לאלימות מכל סוג שהוא. לא, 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 זה להגיד שלמשל עכשיו היה צורך למנות, שוב, אני לא בתהליך המינויים, זה תהליך שאפילו לא מגיע לדרג המדיני, אולי שר הביטחון מאשר אותו, לא אולי, בוודאות הוא מאשר אותו, אבל מקובל בצבא עשרות בשנים שהרמטכ"ל ואנשיו קובעים.
עכשיו, מה היה למשל עכשיו? מונו 5 אלופים מתוך 15 תתי אלופים, שאת רובם אני מכיר. ואני יכול לומר לכם שאם אני הייתי ממנה, יכולתי להיות שהייתי ממנה 5 אחרים, או את כל 15. אבל בסוף אתה צריך לבחור מתוך האנשים. אתה אומר שאין פוליטיקה במינויים? אין פוליטיקה במינויים היום? אין פוליטיקה במינויים. באמת? רגע, אז אם אין פוליטיקה במינויים, איך עופר וינטר, שהוא קצין מצטיין ויש לו רזומה מפואר במלחמה, כן? לא פחות ואולי יותר מכאלה שהם כבר אלופים, שהיו איתו בצוק איתן למשל, מעוקב 5 שנים ולא מקבל אלוף, גם עכשיו בסבב הזה. למה? יכול להיות שזה בגלל שהוא חרדלי, בגלל הכיפה? למה דוד זיני מקבל איזה אלוף צדדי ולא אלוף פיקוד? למה יניב אסור, כן, שנחשב, בוא נגיד, נעשה במרכאות כדי לא לתייג פה אף אחד, אבל סמן יותר ימני במטכ"ל הזה, כן? למה הוא לא מקבל פיקוד? למה מקבל את זה פינקלמן שהוא תפקיד ראשון שלו? למה התחושה היא שיש פוליטיקה במטה את זה? למה אנחנו כל הזמן במשך שנים מקבלים את אותו שיבוט של אנשים? למה יש כל כך הרבה כיפות אנחנו רואים בדרגים היותר נמוכים של הקצונה, ולא רואים את זה במטכ"ל? למה אנחנו רואים את אותו קול כל הזמן במטכ"ל? למה זה ככה? למה, מה, זה סתם תחושה של לאחר הציבור? לאחר, ינון, הנאום הארוך הזה, שהוא לא שאלה, הוא אמירה, ואני מכבד אותה, היא אמירה לא, לקטימית. לא, אמרתי למה. היא בסדר, היא טוב שהיא תידון בפאנל הזה. אני יכול לומר לך, אני לא יכול להיכנס לשמות שהזכרת, דרך אגב, כולם, אחד אחרי השני שהזכרת, אני מכיר אותה הרבה שנים, כולם ברמה מאוד מאוד גבוהה. מה השיקולים של הרמטכ"ל בבואו לקבל החלטה על X ולא על Y? אני אישית לא יכול לעסוק בזה, גם אין לי מידע מה השיקולים, הם לא פומביים, הם לא גלויים, וזו שאלה שטובה, טוב שהיא תישאל. אני רוצה לשאול אותך על ה... אני לא יודעת מה זה טוב שהיא תישאל. אתה זה שאמור לתת את התשובות. אני לא אמור לתת תשובה. רמטכ"ל אמור לתת תשובה, ואני סומך עליו ב-100% שתשובתו היא טובה, והוא לא עוסק בזה ברמה הפומבית, וטוב שככה. אני רוצה לנצל את ההזדמנות שאתה לא בפוליטיקה, כדי לשמוע תשובה יותר רצינית, שהיא לא מדף המסרים, על התופעה הזאת, שקצינים ביחידות הכי רציניות בצה"ל שיתפו פעולה עם הקריאה לא לבוא ולהתייצב. לא לבוא להתייצב לאימון, לא לבוא להתייצב לטיסה, ולא לבוא להתייצב אם וכאשר, כי אנחנו לא מסכימים עם מה שמתרחש בישראל. עד כמה לדעתך הייתה פגיעה משמעותית בצבא, ועד כמה זה היה במסגרת השיקולים של ראש הממשלה, כשהוא החליט לא להגיב בצורה משמעותית, או להגיב בצורה פחות משמעותית? אני אענה לך במידת הזהירות הנדרשת, כי שאלת אותי כפוליטיקאי לשעבר, אני עכשיו לא יכול להתייחס להקשר הפוליטי, אבל התשובה היא ברורה. אילולא התופעה הזאת הייתה נגדעת, היא נגדעה למזלנו כולנו, בהודעה באיבה. בהתקפלות. לא, היא נגדעה. אחרי שראש הממשלה התקפל, כן, היא נגדעה. הם ניצחו, הם ניצחו, הם כופפו את הצבא, הם כופפו את מדינת ישראל. אני באתי לרעיון, נושאים ביטחוניים, תן לי להגיב, בלי להכניס פוליטיקה. לולא נגדעה. סליחה. פוליטיקה זה ביטחון. אתם תדברו על ביטחון ככל שהוא נכנס לפוליטיקה. אז לי יש שאלה ביטחון. רגע, לא סיים למשפט. אני לא יכול להיכנס, ואני דורש ממך לא להכניס אותי, כמו שלא תכניס את הרמטכ"ל, את ראש השב"כ, את ראש המוסד, ללב ליבה של המחלוקת במדינת ישראל, על הקשרים משפטיים ועל כניעה או התקפלות או ניצחון. אני רק אומר, אם היא לא הייתה נגדעת, זה לא משנה כרגע הסיבה, כי בסופו של דבר, אם המחלוקת הזאת תסתיים בהסכמות בבית הנשיא, אני חושב שיברכו עליה כל הצדדים. אתה יוצא מנקודת הנחה, אני מעריך שהיא לא תסתיים בהבנות, ולכן אני יכול להזדהות עם מה שאתה מעריך. אבל אני אומר, המשך המאבק שמכניס לוחמים, קצינים, מפקדים, לסיטואציה שבה הם מסרבים, קץ המדינה. לכן ראש הממשלה ביקר את העניין הזה בעוצמה. אתם יודעים אפילו שהוא אמר את זה בתוך ישיבה סגורה של סגל הפיקוד הבכיר של הצבא, של המטכ"ל. אמרת דברים שלא באופן, ככה נאמר, לא במילים סטריליות, במילים קשות. מה שהוא הבין, ומה שאני מבין, מה שאתם מבינים, שאסור היה לעשות שימוש בצעד הזה. קץ המדינה כי זה קץ צה"ל? כי אם זה לא היה נגדע זה קץ צה"ל? הצבא לא יכול לתפקד יותר? אם אתה שובר את צה"ל למפלגות, מפלגה אחת מוכנה להילחם ולתקוף באיראן, מפלגה אחרת לא מוכנה, מפלגה אחרת לא מוכנה להתנתקות, כי היא רוצה להגן על ההתיישבות.
זה קצר, קצר, אבל זה לא קרה בהתנתקות. אבל יש לי שאלה ביטחונית. רגע, שנייה, שנייה, רבותיי, שנייה. גם שר הביטחון אמר שהייתה פגיעה, זה לא שאלה פוליטית. יוצא שר הביטחון, אומר לאזרחי ישראל, חברים, צה"ל, הכשירות שלו נפגעת בגלל XYZ. האם כשירותו של צה"ל נפגעה כתוצאה מההתנהלות של אותם טייסים ואנשי ממ"מ ומי שזה לא יהיה? זה שר הביטחון אמר, לא אני. אני אומר, אף אחד לא סירב בפועל לבצע תקיפה באיראן, או להיכנס לשכם ולהרוג מחבלים, או להגן על גבולות המדינה. היה איום. האיום אמר, אם אתם תעבירו את הרפורמה בקריאה השלישית, כפי שעמד אז על הפרק, אנחנו נעשה מעשה כזה או אחר. את האמירה הזאת, כולנו בצדק גינינו. כי האמירה הזאת אומרת שלמעשה הצבא הוא עובד על תנאי. הוא מבצע את הוראות הממשלה אם הן נראות בעיניו. זה סוף המדינה. אוקיי, אני רק רוצה... למזלנו, זה לא קרה. רק שאלה האחרונה בנושא הזה, הטיפול של שר הביטחון, הרמטכ"ל ומפקד חיל האוויר בסוגיה הזאת היה בעיניך? אני לא רוצה לשים את עצמי כוועדת האתיקה של אנשים נבחרים. אני כיום עובד מדינה, פקיד, לא אמור לתת ציונים לשרים וגם לא לחבריי, ראשי מערכת הביטחון. זימרי, בבקשה. תראה, אתה דיברת בהתחלה על יכולותיה הביטחוניות של ישראל, וכמה הן גדולות, וכמה הן חזקות, וכמה אתה רגוע. אני עובר לחודשיים, שלושה חודשים. בוא נעבור. כמה? 19 נרצחים מפיגועי טרור אנחנו עומדים עכשיו? סבב בדרום כי אסיר מת משביתת רעב, ירי מצפון בפסח. אולי הפער הזה הוא שבחדרים הסגורים שלכם אתם מרגישים שישראל נורא חזקה וגדולה, והאזרח פשוט, מאז שעלתה הממשלה הזאת, אני יודע שאתה לא חבר ממשלה, אבל בסוף בוחנים את הממשלה הזאת, היא עלתה על הטיקט הביטחוני גם, היא ביקרה את הממשלה הקודמת. אין שיפור, האם אתה מסכים עם זה שאין שיפור? שיט, אני לא יכול להיכנס לזווית של הבחנה בין ממשלות. אני יכול לומר, בשלושת הזירות שאתה אמרת, למעלה מ-110 מרצחים שילמו את המחיר בכך שהם מתו. 110. לא היה דבר כזה בשום תקופה בתולדות המדינה. למעט אולי אינטיפאדות, אני לא יודע, אבל בתקופות שבין אינטיפאדות, כשצהל והשב"כ מגיעים ל-110 רוצחים במיטותיהם ובאים איתם חשבון, הישג משמעותי. זה אומר שיש הרבה רציחות, אגב. זה אומר שכל יום יש ניסיון לרציחות. ולמזלנו יש לנו שב"כ מפואר, וצהל מפואר, ודובדבן מפואר, וימ"מ מפואר, והם מסכנים את חייהם יום-יום כדי להציל אותנו, שלא יהרגו אותנו במיטותינו או ברחובותינו. והמערכה נמשכת, ואנחנו לא נשברים. ואנחנו עם שלא נשבר 75 שנה, ואנחנו לא עומדים עם מד עצר לראות כמה מתו. אנחנו נאבקים באויב כדי להרוג אותו. לגבי לבנון. בלבנון, אני הייתי ב-2006 יו"ר ועדת החוץ והביטחון, ואני זוכר את מה שנקרא החמיצות שבה הסתיימה המלחמה. כולל אצלי. אבל מאז 2006, עד היום, 17 שנים, יושב אדם מבוהל בבונקר וכמעט לא יוצא. 17 שנים הבן אדם במעצר בית, כי יודע שלמצח שלו יש צלב. והצלב הזה יביא לסופו אם הוא יזים. אם הוא יצא, זה הצלב הזה ימומש? יוצא פעם ב... אנחנו נחליט האם כדאי לממש את הצלב או לא, אבל הוא חושב שאנחנו כבר החלטנו. ולכן אני לא הייתי רואה את החיזבאללה כ... אנשים שמרגישים חזק מולנו. זה גם תלוי בטייס, אם הוא יסכים לבצע או לא. ולגבי עזה, נשאלתי שאלה אם החשבון פתוח, אנחנו שומרים את התשובה לעצמנו. אבל אני רוצה לשאול אותך, צחי הנגבי, שאלה אחרת. תראה, יכול באמת להיות שיש איזשהו פער, כמו שזימרי אמר, בין מה שהציבור רואה לבין מה שאתם חשים. ואני מתייחס לאירוע מסוף שבוע האחרון. ערב שבת האחרונה, מדינת ישראל, ממשלת ישראל, מקבלת החלטה להשיב 3 גופות של מחבלים מגובה האריות במסגרת אחד האירועים הביטחוניים שישראל התמודדה איתם. ואני שואל אותך, איך יכול להיות שממשלה, אוקיי, שנבחרה באמת על הטיקט הביטחוני, הבטיחה לממש פה מדיניות ביטחונית אחרת, עושה הצעת כזה? אוקיי. אז קודם כל זה לא ממשלה ולא ראש ממשלה ולא קבינט. ההחלטה על גופות היא החלטה בדרג של שר ביטחון, על פי המלצת גורמי הביטחון, על בסיס מדיניות. מה המדיניות? גופות של אנשים שאנחנו יודעים להסתייע בעובדה שאנחנו אוחזים בהם כדי לקבל את הבנים שלנו בעזה חזרה, לא מוחזרות. ויש כאלה ולא מעטות. גופות של אחרים שלא רלוונטיות לשבויים ולנעדרים, אנחנו לא סוחרים בגופות ולא יש לנו מערומים של מחבלים מתים, אנחנו מחזירים אותם, אלא אם כן יש לנו הערכה, שזה עושה השב"כ וגורמי הביטחון, שהאחיזה בגופה הרלוונטית הזאת תעזור לנו במשא ומתן,
בעניין אורון ובעניין הדר גולדין, וכמובן שני הישראלים. אבל אין משמעות לעיתוי? אין משמעות לעיתוי כשאתה נמצא שבוע אחרי שכל תושבי הדרום ועוטף עזה ספגו פעם אחר פעם? מה זה קשור לעזה? מה המסר שאתה מעביר לאזרחי ישראל? מה זה קשור? מה זאת אומרת מה זה קשור? אתה שאלת אותי... אתה נכנע בפני האויבים שלך? זה המסר שאתה רוצה להעביר לאזרחי ישראל? המסר שאתה חושב הוא מסר שבעיניי לא רלוונטי לדרום. אתה מדבר על מחבלים שנהרגו בהקשר של פעולה בשומרון, אין לזה קשר לעזה. תודה. פליישמן. אני זוכר שמחבל שמת בישראל, דווקא הראו מאז, אז אולי זה כן קשור, אבל לא יודע. אני רוצה לשאול אותך, המקביל שלך, האמריקאי ג'ק סליבן, אמר במהלך סוף השבוע שיש סיכויים אולי לנורמליזציה עם סעודיה, כמה אנחנו קרובים לדבר הזה. והשאלה השנייה, הוא גם דיבר על ביקור של ראש הממשלה בוושינגטון אצל נשיא ארצות הברית. אנחנו יודעים שהיחסים עם ארצות הברית, לפחות עם הנשיא, לא איי-איי-איי, כמה זה פוגע בנו באמת. אוקיי, למעשה, התשובה לשאלה הראשונה שלך עונה לה שנייה, כיחסים, ואני יכול להעיד על כך כמי שמנהל לאורך 39 שנים איזשהו קשר עם הממשל האמריקאי בכל הגוונים שלו, מהיום שהייתי עוזר שר חוץ יצחק שמיר ב-1984 עד היום, ואני יכול לומר לך ולציבור שצופה בנו, ואני יודע שרבים צופים בנו, כעובדה, מערכת היחסים בין ישראל לבין ארצות הברית לא הייתה אינטימית ממנה, הדוקה ממנה, עוסקת בסוגיות הרגישות ביותר, המבצעיות, המודיעיניות, הביטחניות, בחיבור באמת ייחודי. והסיפור של סעודיה הוא באמת מרתק, כי יועץ לביטחון לאומי אמריקאי, ג'ק סליבן, הודיע לציבור, מה שלא היינו, לא ידענו שהוא הולך להודיע על זה, שיש מאמץ אמריקאי עצום, שאנחנו מודעים לו, אבל לא אנחנו חשפנו אותו, להביא לצירופה של סעודיה, להסכמי אברהם. דבר שכמו שאתם יודעים, זה החזון של ראש הממשלה, הוא מאמין שזה ישנה את פני לא רק האזור, ולא רק המזרח התיכון, אלא העולם כולו, כי סעודיה למעשה, נורמליזציה ושלום עם ישראל, המשמעות המעשית היא שלום עם כל מדינות ערב. ולכן המאמץ האמריקאי הזה, הוא לא הסתיים בתוך שבוע או חודש, אבל הוא מכוון, מטרה, משמח אותנו, שאמריקאים לא רק שלא יוצאים מהמזרח התיכון, כמו שיש כאלה שחוששים, אלא נכנסים לעניין הזה לעומק, ויכול להיות שיהיה הישג גדול בהמשך. אבל אני הבנתי דווקא שפה מחכים יותר כרגע לתשובה של האמריקנים לבקשות של הסעודים, מאשר לתשובה של הסעודים על דרישות של האמריקאים. אז זהו, זה לא עניין של מחכים, ינון. היועץ הביטחון לאומי נסע לסעודיה במסגרת השיח על הבקשות הסעודיות. אכן, הסעודים לא מבקשים משהו מאיתנו, מבקשים האמריקאים. כך היה דרך אגב... וכרגע גם, מחכים גם, לתשובת האמריקאים. גם האמירויות, גם מרוקו, גם בחרן, הם רצו את התמורה להסכמי אברהם מהממשל האמריקאי של טראמפ. כאן הם רוצים את זה מהממשל של ביידן. אני לא יכול להיכנס לסוגיות, כי הם ממש בתחילת הדרך, אבל אני מאמין שהאמריקאים מעוניינים להגיע להסדר שיכלול בסופו של דבר היענות ככל שניתן לחלק מהבקשות הסעודיות, וכנגזרת מזה הם מדגישים. שזה יכול להיות אך ורק בתוך הסכם נורמליזציה עם ישראל. אתה אופטימי? אני אופטימי, מאוד. אתה נשאלת עוד שאלה על הביקור של ראש הממשלה בוושינגטון, ובסוף שבוע התפרסמה ידיעה כאילו הוא מונע משר הביטחון להגיע לוושינגטון, אלא אם כן הוא יגיע לוושינגטון. תשמע, נעשה מהביקור הזה איזה מין סיפור שיצא מפרופורציה, כפי שאמר סליבן, הוא אמר להם בביטוי... מה, זה הנשיא ארצות הברית בעצמו אמר שהוא... לא, אבל הוא צודק בזה שהוא אמר שאין תנאים. לאומי, ג'ק סליבן, בנאום הזה שהזכרנו, אמר לכתבים ששאלו אותו בעניין, אמר, אתם עושים איזה רעש, עושים איזה דבר שהוא לא משפיע בכלל על מערכת יחסי ישראל ארצות הברית, והראיה הוא נתן דוגמה שרק ביום רביעי, הוא שוחח איתי בשיחת וידאו מוצפנת לקראת נסיעתו לסעודיה, וראש הממשלה נכנס לחדר שלי, והשתתף בשיחה, והחיבור, כמו שאמרתי, הוא מאוד מאוד ייחודי. הביקור הזה, אני מניח, בשלב כזה או אחר יצא לפועל. אנחנו יודעים שראש הממשלה והנשיא ביידן, יש להם ידידות של 40 שנה. דרך אגב, גם מחלוקות בין ישראל לארצות הברית, הן מחלוקות של שנים, על ההתנחלויות, על ההתיישבות, על אינספור נושאים ביטחוניים, האשמות כלפי ישראל שהיו בעבר, אתם זוכרים, אפילו את הפצצת הכור האטומי
בעיראק, שהם החרימו את עסקת המטוסים. בגין עוד התעמת עם ביידן. אוקיי, שאלה אחרונה, בבקשה. פעם קודמת שנתניהו היה ראש ממשלה והיה סיפור עם איראן, היו שני אנשים שפעלו נגד המדיניות של ישראל באיראן, ויכול להיות שהתיקון עכשיו זה המינוי שלך ושל רון דרמר, אז האם באמת יש שפה משותפת בין כל האנשים? ודבר שני, בין הנאום של נתניהו לפני הנסיעה שלו ללונדון, ובין הנאום של שר הביטחון גלנט, דובר על איזשהו אירוע ביטחוני שבגינו שר הביטחון גלנט נסע את אותו נאום. האם אתה מכיר אירוע ביטחוני כזה? תחסירי לשאלה השנייה, לא הבנתי. האמת גם אני לא הבנתי אותו. היה את הנאום של ראש הממשלה, שהוא אמר שהוא נכנס לתוך הרפורמה, ואז הוא נסע ללונדון. יומיים אחר כך גלנט נסע את הנאום ודיבר על מצב ביטחוני שמחייב את עצירת הרפורמה. אני שואלת אתה... סרבנות, הוא... אתה שואלת אם אתה מכיר אירוע ביטחוני כזה שמצרב את עצירת הרפורמה. לגבי הנושא הראשון, בהחלט יש שינוי, הייתי אומר, של 180 מעלות. ראשי הצבא ומערכת הביטחון בתקופת היותי יו"ר ועדת חוץ וביטחון וראש הממשלה שניסה להוביל לתקיפה באיראן, חסמו את המהלך הזה. חסמו אותו כמובן לא באמצעים מניפולטיביים, אלא באמירות שלא אפשרו לראש ממשלה לקבל רוב להחלטות האלה בתוך הגופים של הדרג המדיני, כי הדרג המדיני בחלקו היסס, כלומר עם ראש המוסד, היה אז מאיר דגן ושר הביטחון, ואפילו נשיא המדינה, שמעון פרס נאבק בזה, היה מאוד קשה. עכשיו אני יכול לומר לכם, לאחר סדרה ארוכה של דיונים שראש הממשלה מוביל בנושא האיראני, יש תמימות דעים, יש הבנה, של הכורח, שאם נאלץ ואין מנוס, ואם לא יהיה שום תהליך שעוצר את האיראנים, ישראל תגן על עצמה בכוחות עצמה. דרך אגב, סליבן אמר את זה לפני יומיים בנאום שלו. ואין שישראל דנה כרגע על תקיפה באיראן, בחדרים סגורים. ישראל נערכת לכל מצב שיכול להיות מהר ויכול להיות מאוחר, חדרים כמובן סגורים, לסיטואציה שהיא צריך להגן על עצמה. אני תמיד אמרתי ועדיין אומר, האיש הנכון להגן עלינו הוא ראש הממשלה, כי זה אצלו... אולי הסיבה שהחזירה אותו לחיים הציבוריים ולתפקיד ראש הממשלה, זה ההבנה שלו שגורל ישראל מונח על כתפי ממשלת ישראל, בבואה לקבל החלטה, אולי לא נצטרך, אבל אם נצטרך, הממשלה הזו... מה עם הלייזר? אפרופו, מה עם הלייזר? מתי הוא יהיה מבצעי ופרוס? אוקיי, אז זה מתקדם. אני יודע שאולי זה לא התשובה שאתה מחכה, אבל יש נושא של לייזר קרקעי, שמפותח על ידי... נגד טילים. נגד טילים, רקטות, כטב"מים, תהליך, ייקח כשנתיים להערכתי, אבל אם יצליח, זה פריצה דרך מדהימה, שהחלה דרך אגב בתקופה שלפני הממשלה הקודמת, אבל הממשלה הקודמת גם זה התקדם, על ידי שר הביטחון הקודם. זה אדון הגביל, לא נותנים להם כאן קרה. אני יודע, אני יכול... זה חלק מהשיקולים אגב לגבי לוז תקיפה באיראן או בלבנון וכדומה? זה לא קשור, כי אנחנו לא... כנראה לא נצטרך חכות שנתיים עד שנאלץ לקבל החלטות בענייני איראן, אבל הלייזר הקרקעי הוא חשוב מאוד מהסיבה הפשוטה. עזה לא נעלמת, חיזבאללה לא נעלמים, הודיעו לנו איומים מכל הגזרות בלי קשר לאיראן. כמובן איראן היא המארגנת הגדולה של כל המתקפות האלה, אבל זה לא הולך להיעלם בקרוב. רק לוודא ששמעתי נכון, כי זה מה שתכננתי לשאול אותך. החלטה בנוגע לאיראן תצטרך להתקבל במהלך השנתיים הקרובות מקסימום. היא יכולה להתקבל, כי זה תלוי באיראנים. אם האיראנים חוצים את הקו שאנחנו הצבנו, מה שנקרא השערה ל-90 אחוזים, שזה אומר שהם הולכים לנשק וזה כבר אין תירוצים, וזה לא משהו אזרחי או חלופי, אז זה יכול להיות מחר. זה יכול למשוך את זה שנים, את ה-89 אחוזים. מבחינתנו, הלוואי שלעולם לא ינסו להגיע לך, okay. כי אין לנו עניין במלחמה, אבל יש לנו מחויבות להגן על עצמנו אם אין ברירה. שאלה אחרונה, דובר בזמנו על מינוי הרמטכ"ל שבוע לפני בחירות, בגלל שזה היה נורא לחוץ וקריטי מבחינה ביטחונית. כך גם היועצת המשפטית לממשלה הגדירה את זאת. בדיעבד, אתה מאשר את הדברים? אתה חייב בסוף להכניס משהו פוליטי. בוא נשאיר את זה בסימן שאלה. אבל אני אוהב את הרצי הלוי. לא, זה פוליטי? השאלה היא לא פוליטית, השאלה היא ביטחונית מבצעית. אני אוהב את הרצי הלוי, הוא רמטכ"ל מעולה, ועם ישראל יכול לסמוך עליו. אוקיי. משהו על כדורגל לסיום, ינון? תראה, אתם השבוע חטפתם 3-1, מקבוצה ירושלמית. כן, שזה אירוע... זאת השאלה היחידה שקיוויתי שלא תעלה. אני שואל מבחינה ביטחונית. מבחינה ביטחונית? שאלה פוליטית, עזוב. אלפי חיילי צה"ל, אוהדי מכבי תל אביב, מדוכדכים בשבת הזה. בואו, יש הרבה ביתר, אוהדי ביתר ומכבי חיפה. ראש המל"ל, צחי הנגבי, תודה רבה שבאת לאולפן שלנו. אנחנו יוצאים...